אני מתכבדת לפתוח את המושב הזה בכנס החשוב הזה. עם השנים נעשו מאמצים להנחיח את דמותו של אברהם יהושע השל בתודעה הישראלית, ואין ספק שהתרגומים החדשים של ספריו לעברית וכנסים מסוג הזה מהווים נדבך חשוב בהכנסתו של השל לשיח הישראלי. קודמיי המכובדים הזכירו שלולי ההיברו יוניון קולג' בסינסינטי ונשיא הקולג' דאז ג'וליאן מורגנסטרן, לא היינו מתאספים כאן. הקולג' הביא את השל ואחרים לחוף מפתחים. כשעבר ל-JTS, השל פגש עוד פליט מהאצולה החסידית שמצא שם את מקומו. זה היה אבי, הרב וולף קלמן. נצרו ביניהם ידידות נפש מופלאה. אבא שלי, הצעיר יותר, שימש להשל סוכן, סניגור, מגן, עורך ויועץ נאמן. הייתה לי הזכות הענקית להכיר את השל האיש ומשפחתו. היו לנו לא מעט ארוחות שבת ביחד. פעם, בימים אחרים, היה טלפון נייח אחד בבית, ששימש את כולם. הייתה תקופה שאבא שלי היה חולה, והשל היה מצלצל לדרוש בשלמו. אני עניתי, ואז נשמע מן הצד השני, Is your father there? לעולם לא אשכח את הקול, המפתה, הדאגה. היום בהסתכלות אחורה אני שואלת, על איזה אבא הוא דיבר? God in search of man, perhaps? נדמה לי שמה שחיבר בין אבא והשל הייתה התכונה החסידית לחפש את הניצוץ האלוהי בכל אדם. כמו כן, השל האמין בעם היהודי ודגל באהבת הבורא, אהבת ישראל ואהבת הבריאות. ולכן היה מובן שאבא שלי יצטרף לצעדה המפורסמת בסלמה, אלבמה. אני גם זוכרת דיוקן שצויר לכבוד השל שהיה תלוי בסלון ביתו. בדיוקן השל היה לבוש בגלימה אקדמית, אך היה גם יחף. חשבתי אז שהוא היה ירמיהו הנביא בלבוש מודרני. אדם שכה מושרש במקורות שלנו, על סמך המקורות, הוא מתנהל בעולם גם כן. הרקע של התמונה הזאת היה מדברי, ולכן כל האסוציאציות כה עשירות, כה נצחיות. השל האמין בקיום טקס הבת מצווה, אז רעיון מהפכני, ולכן הוא נאם בטקס בת המצווה שלי, וגם נאם בטקס בת המצווה של אחותי הקטנה, אביגייל. יש לנו טקסט ממה שהוא כתב, לכבוד פרשת לך לך, ואני אקרא חלקים ממנו שתרגמתי, מהאנגלית. אביגייל, יש ייחודיות גדולה בעובדה שאנו מציינים את בת המצווה שלך בשבת פרשת לך לך. בפרשה הזו אנו קוראים כיצד העם היהודי היה לבר מצווה. בפרשה לך לך העם מגיע לבוגרות. אברהם הופך לבר מצווה ושרה לבת מצווה. הם מקבלים עליהם עול המצוות. אני רוצה לדרוס על שתי מצוות נפלאות שאברהם צווה כאשר הפך לבר מצווה. האחת היא הקריאה לעלייה, המשלבת מעבר פיזי לארץ ישראל ופיתוח ההשקפה היהודית ביחס לעולם. ולכן הפרשה נפתחת במילים, לך לך מארצך. אולם, כאשר האדם רואה עצמו כאדון הארץ, נאמר לו, לך לך מארצך. כלומר, התבונן אל הארץ מנקודת מבטו של אלוהים. המצווה השנייה היא הבטנה השמיימה,
ביטוי שמאוחר יותר מתגלגל לדברי הנביא. שאו מרום עיניכם, הרימו את עיניכם והתבוננו, גבוה יותר ממי שאתם חופשיים ממגבלות האגו, החברה, הקרקע והגיל. זו ברכתו של האל לאברהם. צאצאיו בורחו בכך שיכלו להסתכל אל הנשגב. כאשר רואים אדם ברחוב, הוא או הם נראים קטנטנים, בלתי מרשימים וחסרי משמעות, כמו כוכבים קטנים. Yet we are taught that every human being is miraculously precious in the eyes of God. אך בעולם העליון כל אדם הוא כוכב, בהיקף אינסופי, בעל משמעות. אני תקווה, השל ממשיך, ותפילה שברכת אלוהים לאברהם תגיע גם אלייך. סוף הציטוט. לסיום, מילים שלי, זה מה שהשל מלמד אותנו. לך לך מארצך, אל הארץ אשר אראך, וגם הביתנה השמיימה. וכך השל בעומדו יחף במדבר, צועד לעבר האופק השמימי, בדרישה לצדק ולכבוד לכל בני ובנות האדם.